בשלישי ההתרגשות עולה. בשלישי המתח עולה. בשלישי הכיף עולה. כי רק בשלישי המחיר יורד. שלישי הגדול ב-YES VOD. חגיגה של סרטים בחצי מחיר. What you waiting for? עשרות סרטים חזקים, מרגשים, קוראים, תוקים, וכולם בחצי מחיר. It's an offer only a madman would refuse. בכל יום שלישי, החל מ-10 בבוקר ועד 10 בבוקר למחרת, מהסרטים בקטגוריית שלישי הגדול. If I catch? אין קאץ'. No. אין קאץ'. אין קאץ'. שלישי הגדול, סרטים גדולים במחיר קטן. רק ב-YES VOD, ורק ב-YES.